חבר לי, כתבה ריקי זקן. חבר לי, ומרגליות לו בפיו. חבר לי חכם, חבר לי חביב. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מי שמעודד אותי. קורא לי לקום, קורא לי לנצח. מזכיר שאני יכול, כאשר אני שוכח. בחברי הטוב, אני בוטח. יש לנו תיבת סודות, אשר אנו ממלאים, נועלים, ולאף אחד לא מגלים. לפעמים, יחד בשקט, את התיבה פותחים, פותחים את הסודות, ומיד נועלים. לאף אחד לא מגלים. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מאחוריי מי ששומר עליי. חבר לי נחמד, אני לא, והוא לי לעד.